היום ממרומי קומה 16 בה אני גר, אני מאחל לכל עם ישראל חג עצמאות שמח. כן, זה חג, זה היום שבו 71 שנה מלאו למדינת ישראל. זה חג, למרות שזה חג שנערך יום אחרי יום הזיכרון לחללי צה"ל ולנפגעי הטרור. אבל זה בהחלט יום חג. יום חג היות ואנחנו הפכנו למדינה המובילה בעולם בתחומים רבים. בין אם זה בכמיהה לשלום, בין אם זה בחוזק ביטחוני שאחד הצבאות החזקים ביותר בעולם, בין אם זה מעצמה של הייטק, בין אם זה להגיע לירח ולהתכונן לפעם הבאה של בראשית 2 שבה החללית הישראלית תנחת בירח. אז רבותיי, חג עצמאות שמח.